בדיוק, בדיוק. זה לא מאה אחוז, מאה אחוז, וזה גם חלק ממה שנלמד בפרשת שבוע הזאת, בשם השם נעשה ונצליח, ונראה כמה דברים בפרשה, שבאמת מה, בדיוק מה שאתה אומר, זה מה שאנחנו לומדים בפסוק הראשון מהפרשה, פרשת וארא, אחרי כל מה שקרה שבוע שעבר, ומשה רבנו בא ל... עם ישראל חשב שהוא הולך לגאול אותם, אבל הבעיה היא שכל דבר בעיתו, כל דבר בזמן שלו. אז הקדוש ברוך הוא לא, עוד לא הגיע הזמן. אז מתי שהוא בא אליהם, פרעה אמר, מי זה בכלל השם שאני אשמע לה, שנשמע לו? אז במקום שישחרר את עם ישראל כמו שמשה חשב בתמימות שלו, שכאילו חשב שאוקיי, אני אבוא וזהו, זה השם. אמר, מה אתה צוחק? אני אומר לך שהשם, השם אמר לי שתנות, שתשחרר את עם ישראל. מה, אתה משחק משחקים פה? אבל לצערנו, היצרה חייב להיות בכל דבר, וגם באמת, הפרעה, הוא אפילו בהתחלה, אפילו שהקדוש ברוך הוא לקח לו את הבחירה, זה לא ישר על המקום, זה היה יותר מאוחר. אחרי נראה לי 5 או 6 מהמכות. אבל בהתחלה הוא כאילו אמר ש... מי זה בכלל השם? ואז משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא עם תלונות, וכאילו הוא שואל אותו, כאילו למה אפילו, למה עשית את זה? וישב משה אל אדוני ויאמר אדוני, למה הרעות על העם הזה, למה זה שלחתני? כאילו למה שלחת אותי בכלל? למה אתה עושה להם רע? ולמה שלחת אותי בשביל לבשר להם את כל הרע הזה? אני לא רציתי ללכת בכל מקרה, התווכחנו שבוע על כל הדבר הזה, ובסוף אתה אמרת שאני חייב ללכת, והלכתי, ובמקום שלפחות תקל עליי ותשחרר אותם, זה לא רק שלא, שפרעה לא שחרר אותם, אבל המצב שלהם יהיה הרבה יותר חמור. ועכשיו הם אפילו לא יכולים לענות לי, לא שומעים אליי, אין להם, כאילו כל האמונה שהיה להם הלך. אז הפסוק הראשון של פרשת וארא, אומר, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. אז דבר ראשון, אם שמים לב, שכל פעם בתורה, שהקדוש ברוך הוא מדבר אל משה, כתוב, וידבר אדוני אל משה, לאמור, דבר אל בני ישראל, וכו'. פה, זה אומר, וידבר אלוהים. אז... אז זה אומר, השם הזה של הקדוש ברוך הוא, זה שם שהוא מתישהו, זה שם הדין. וה-י-ק, ו-ק, זה שם הרחמים. אבל אלוקים זה שם הדין. אז זה אומר שבאמת הקדוש ברוך הוא כעס על משה. הוא... כן, י-ק, ו-ק זה רחמים. ואלוקים זה דין. אז פה זה בפרשה שלנו, זה מה שידוע לי, זה הפעם היחידה בכל התורה שככה כתוב. כל פעם שכתוב שהקדוש ברוך הוא מדבר אל משה, זה אומר י' ק' ו' ק'. פה זה אומר אלוקים. אז החזל, רשי, הוא מסביר את זה, הוא אומר ש... באמת הקדוש ברוך הוא הוכיח את משה, ודבר ראשון שהוא אומר לו, לפני שהוא אומר לו שכאילו וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם, כאילו אני מתי שהראיתי את עצמי, כאילו כביכול איך שהוא גילה את עצמו לאברהם, יצחק ויעקב, אבותיך הם... רק גילית את עצמי בשם אל שדי. לא את השם שגיליתי את עצמי אליך, שזה י' ק' ו' ק'. לא נודעתי להם. אז כאילו, גיליתי את עצמי אליהם בשם של כאילו ניסים. של אל שדי זה מתי שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים.
אז כאילו לא גיליתי את עצמם באותו דרגה שגיליתי את עצמי אליך, ואתה מתלונן בכל זאת? אז מה זאת אומרת? עכשיו אנחנו רואים בהתחלת הפרשה, הוא אומר, ויומר אליו, אני אדוני. עכשיו, ברור שמתי שאני ואתה מדברים, אתה יודע שאני ואתה מדברים, מתי שאתה מדבר עם אשתך, אתה יודע שאתה מדבר עם אשתך. ברור שאם הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, אנחנו יודעים מתי שהוא מדבר איתנו, במיוחד מתי שהוא מדבר עם משה רבנו, באופן כל כך ברור. אז למה באמת הקדוש ברוך הוא מזכיר לו, לא רק פה, אבל כמה וכמה פעמים בכל התורה, הוא אומר, ואני אדוני. בכל הפרשה, כל פעם שיש איזה אחד מהמכות, הוא אומר שזה, שהוא אומר אותו משפט, אני אדוני. ובשאר התנך, אתה רואה את זה כל הזמן, במיוחד מתי שאתה רואה בעשרה הדיברות, מתי שאומר, כבד את אביך ואת אמך, למען ירחו ימיך, אני השם, אני אדוני. אז מה, ברור שאנחנו יודעים שהוא, מה זאת אומרת, מה, זה לא בא מצביקה מהשוק? אז למה אתה מזכיר לנו כל הזמן את השם שלך? אז בעניין של הכבד את אביך ואת אמך, ההסבר פה זה שהוא אומר לך, אתה חייב לכבד את ההורים שלך, ואתה תזכה מזה גם בחיים פה וגם בעולם הבא, אבל תדע לך שאני השם. מה זאת אומרת אני השם? תדע לך שאתה חייב לכבד את ההורים שלך כל עוד שהם לא הולכים נגדי. אבל כל מצווה יש לצחר גם בעולם הזה? כן, כן, כן. כן, כן, בדיוק. אבל מה ההבדל? אז למה באמת קיבלת את... לא שמתי לב אף אחד שכתוב, תכבד אביך ואמך, אני השם. לא שמתי... כן, בסוף הפסוק כתוב אני השם. למה? העניין פה שהוא אומר לך שכל עוד שההורים שלך הם אומרים לך לעשות דברים שהם רצון השם, אתה חייב לכבד אותם. אבל אם ההורים שלך חס וחלילה אומרים לך לחלל שבת או לעשות את זה עבירה, תדע לך שאני השם ואתה אסור לך לשמוע להורים שלך. אין כיבוד אב ואם. מתי שהם הולכים נגד ההורים. אין דבר כזה. תדע לך שאני בא לפני ההורים שלך. הבנת? ויש לך גם כתוב, יש לנו גם כתוב, המים כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, כתוב כבד את אביך ואת אמך, מה יאריכו ימיך? כן, ואחרי זה גם כתוב, אני השם. אוקיי, לא משקר את זה. כן, רוב הזמן כן, זה הפסוק ה... הנה, בוא נראה, הנה, המשפט פה זה פרשת יתרו. פרשת יתרו אומר, כבד את אביך ואת אמך, למען ירחון ימיך, על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. אז פה, זה הפעם השנייה שאתה אומר, זה מתי שאתה מזכיר את הפסוק הזה, אבל העיקר פה, שהוא מזכיר את שמו, שהוא נותן לו את כל מה שיש לו. האדמה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. יכול, כן, כן, נראה, זכור לי, אבל לא זכור לי איפה. אבל... אבל לא, אני יודע למה כבד את אביך ואת אמך. למה קודם כל כתוב כבד את אביך ואת אמך? יש לך תשובה או אתה שואל אותי? לא, אני יש לי תשובה. אז תגיד את התשובה. תגיד את התשובה. אני, מה שאני מכיר, כבד את אביך ואת אמך, זה פשיטה שהילד יחפש את אמא, ואמא כל הזמן איתו, האבא לא איתו כל הזמן, אז יש לו כבוד לאמא יותר מלאבא. אז
בגלל זה כתוב קודם כל תכבד את אביך ואחרי זה את אמך. כן, גם באיגרת הרמב״ם, במכתב שהרמב״ם כתב לבן שלו, זה ככה הוא אומר, הוא אומר שאתה חייב לשמור לאמא שלך. כן, אז ילד חייב לשמור לאמא שלו, אבל העיקר הוא שמה שאני מנסה להביא פה, זה שהקדוש ברוך הוא מזכיר את שמו, פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה אנחנו נראה את זה במשך הפרשה, הוא כל הזמן אומר אני השם, אני השם, אני השם. אז אם אנחנו נלך נגיד לפסוק 7-5, אז זה אומר לך, זה אומר לך וידעו מצרים כי אני אדוני בנתותי את ידי על מצרים והוצאתי את בני ישראל מתוכם. אוקיי, בסדר, ידעו, אוקיי. ואז אומרים עוד פעם, בעוד כמה פסוקים פה, שאתה רואה את זה במשך הפרשה, הוא מזכיר את שמו כמה וכמה פעמים. עכשיו, אם אפשר להגיד, אוקיי, הוא אומר את זה לפרו, בגלל שפרו אמר, מי זה השם שאני אשמע לו? במילים שלי ברור, אבל כאילו מי זה השם שאני אשמע לו? אז בסדר, אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לו, אוקיי, זה שמי ועכשיו אתה יודע. זה אפשר הסבר אחד. אבל זה לא מסביר למה זה כתוב בפסוק הראשון בפרשה, וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו, אני אדוני. אוקיי, אני יודע, אתה דיברת איתי בסנה, ואנחנו כבר דיברנו כמה וכמה פעמים, וזה לא שכאילו איזה הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה בא בתוך אדם, ואז האדם הזה, כמו שהנוצרים אומר, האדם הזה אומר שהוא אלוקי. זהו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך מהשמיים, אתה יודע שהוא מדבר איתך. אז למה הוא מזכיר לך באמת את השם הזה? אז רש"י פה אומר, שמתי שהקדוש ברוך הוא אומר, אני השם, אז הוא אומר כמה וכמה דברים. וזה באמת העיקר של האמונה. הוא אומר, דבר ראשון, מתי שהוא אומר, אני השם, הוא אומר, אתה יכול לסמוך בי. אני לא מחליט, אני לא משנה את דעתי, אני לא שוכח, אני לא פעם אחת אומר זה ופעם שנייה אני אומר משהו אחר, כמו הפוליטיקאים, מבטיחים לך משהו בבחירות ועושים משהו אחר אחרי שכבר בחרת בהם, אחרי שכבר תקוע איתם עוד 4 שנים. אני לא ככה, אני אומר משהו, זה לעולם, זה לנצח נצחים, זה אף פעם לא ישתנה. אני אומר לך שהמצווה זה לקבל את ההורים, זה כל הזמן יהיה ככה. אפילו אם אתה בן אדם שהוא לא יהודי, בן אדם גוי, הוא מחויב לכבד את ההורים שלו. בגלל שזה חלק מההיגיון. אפילו שזה לא משבע מצוות בני נוח, זה חלק מהדבר שזה הגיוני. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו שמתי שאני אומר לך משהו, זה לעולם. זה לא משתנה כמו שהרפורמים חושבים, או הנוצרים חושבים, או המוסלמים חושבים, או כל העולם, אפילו אנשים יהודים שהם חושבים את עצמם אורתודוקסים, אבל דברים השתנו, לא משתנה. הכל נשאר אותו דבר. מה שאמרתי, זה נשאר אותו דבר. זה דבר ראשון. דבר שני, שרש"י מסביר פה, זה אומר, שמתי שהוא אומר, אני השם, תדע לך שאתה יכול לא רק לפתוח בי, אבל לפתוח בה עניין שיש שכר ועונש. יש ברכה וכללה, זה בא ביחד. אין דבר כזה רק ברכה ואין דבר כזה רק כללה, זה בא ביחד. אז תדע לך מתי שאתה סומך בי שכל דבר ודבר, כל מעשה ומעשה שאתה עושה, או שיהיה לו שכר או שיהיה לו עונש. וזה הבוטום ליין של בן אדם שרוצה להיות מחובר להשם, והוא רוצה להגיע למצב שיש לו יראת שמיים, הוא חייב להאמין בזה. הוא חייב להאמין, זה בגלל זה, זה אחד מהדברים שצריכים לזכור כל יום. אז בן אדם חייב להאמין שיש עונש וחייב להאמין שיש שכר. למה? בגלל שאם אין לי עונש או אין לי שכר, אז באמת אין לי תכלית. אם אני סתם פועל ואני אומר לעצמי, לא, אם אני לובש ציצית או לא לובש ציצית זה אותו דבר. אם אני אוכל כשר או לא אוכל כשר זה אותו דבר. אם אני שומר שבת או לא שומר שבת זה אותו דבר. אין עונש. לא, כל היהודים, כמו שהמשנה המפורסמת, שאומרים שכל יהודי יש לו חלק לעולם הבא, אז שזה כתוב בסידור, בתפילה בשבת, הבעיה היא שרוב היהודים לא יודעים
במשך אותו משנה, שנראה לי זה בא במסכת קידושים בגמרא, זה אומר באמת, זה לא, כן, יש המשך. אומר, ואלו אין להם חלק לעולם הבא, ואומר לך את כל הליסט של מי אין לו חלק לעולם הבא. אבל רוב האנשים שלא לא לומדים גמרא, חושבים שכל יהודי יש לו חלק לעולם הגמרא, ולצערנו גם יש אנשים שקוראים לעצמם רבנים, שהם מלמדים תורה, בסגנון שכל יהודי יש לו חלק לעולם הבא. לא, עכשיו יש שתי, יש... מה הקדוש ברוך הוא אין לו סוף? ככה הנשמה היא אינסופית. יש חלק מהנשמה שהיא נצחית בגלל שזה חלק מהקדוש ברוך הוא. מתי שכתוב בפרשת בראשית שפך באפיו, שהוא שם את הנשמה בתוך אדם הראשון, הוא באמת לקח חלק מעצמו כביכול ושם את זה באדם הראשון. אבל יש חלק כן, יש חלק נצחי בתוך האדם. יש חלק נצחי בתוך האדם. הנשמה אלוהים. לא, אבל זה לא כל הנשמה. יש חלק, חלק שזה אלוקי. חלק מהקדוש ברוך הוא בעצמו, שבא לאדם הראשון, שזה יתחלק ל-600,000 וכו' וכו'. אז החלק הזה, לאן הוא יכול ללכת? לא, החלק הזה חוזר למקור שלו, חוזר לקדוש ברוך הוא. אבל החלק ש... יש לו שכר ויש לו עונש, אם אין לו חלק לעולם הבא, אז לצערנו החלק הזה אין לו, המצב שלו לא במצב טוב, הוא לא הולך למקום הטוב. כן. לא, לא, אבל עולם הבא, עולם הבא שאנחנו מדברים עליו, שעולם הבא שמפורסם, זה עולם הטוב, שאין סוף לטוב, שכל ה... כל הטוב של כל הדורות לא יכולים, לא שווים לשעה אחת של יהודי צדיק בעולם הזה. זה העולם הבא המפורסם שאנשים מדברים עליו מתי שמתכוונים לעולם הבא. העולם הבא הלא טוב שאתה מדבר עליו, שכאילו זה גיהנום, לא קוראים לו באמת עולם הבא, קוראים לזה גיהנום, אפילו שזה גם חלק מעולם האמת, יש לו שבעה מדורות. כל אחד יותר גרוע מהשני. כל אחד מהם גרוע ברור, אבל השביעי, המדור השביעי לא יוצאים ממנו לעולם. אז הראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, כל אחד יותר גרוע מהשני, אבל זה נגמר, יש לו קץ, יש לו סוף. אבל השביעי אין לו סוף, אף פעם הוא לא נגמר. אפילו מתי שהעולם הזה יחרב, זה ימשיך. מה זה? מה ימשיך? הגיהנום הזה. הסבל שקורה במקום הזה, שאנשים שנכנסים לשם לא יוצאים. הנשמות שנכנסים לשם לא יוצאים, עד שהקדוש ברוך הוא באמת יחריב את כל העולמות, והכל יחזור בחזרה למקור, לאלוקי, לקדוש ברוך הוא בעצמו, אבל זה בכלל שיחה מעל הידע שלי. או ההבנה שלי. אבל בכל מקרה העניין של העולם האמת, בן אדם צריך חייב לדעת שיש לו אפשרות לעשות טוב, לעשות רע, לקבל שכר, לקבל עונש. אם הוא פועל ככה, אז יש לו תכלית לחיים. אם הוא לא פועל ככה, אז אין לו תכלית לחיים. למה? בגלל שבן אדם יכול להגיד לעצמו, אני הכל אותו דבר, אז למה לשמור מצוות? למה לעשות רצון השם? בשביל מה? אם אני ומשה רבנו באותו מקום, בכל מקרה, אז בשביל מה לעשות מצוות? ובדור שלנו לא נראה לי שיש מישהו, או לפחות לא הרבה, אנשים שממש עושים את כל מה שהם עושים 100% מאהבה. 100% מאהבה. חייב להיות עירה. כמו שדיברנו בשיעורים בשבוע שעבר, שחייב להיות יראה. לפני שאתה מגיע לאהבת השם, אתה חייב לפחד מהשם. אבל לא לפחד כאילו זה איזה מפלצת מתחת למיטה של הילד הקטן. לפחד שכל דבר יש לו, יש דין ויש דיין. אז אם בן אדם מגיע למצב שהוא יודע שכל תכלית, כל דבר שהוא עושה, הוא חייב לשלם את החשבון,
אז הוא יהיה יותר זהיר מתי שהוא עושה כל צעד. אבל אם בן אדם לא זהיר ולא אכפת לו, אז הוא ילך למסעדה והבעל הבית בא אליו והוא אומר לו מה אתה רוצה? הוא אומר לו תביא לי את הכל, לא אכפת לי, תביא לי את כל מה שיש לך, כל מה שיש לך במסעדה תביא לי את הכל, לא אכפת לי. אז הבעל הבית, מה הבעל הבית יגיד לו? יהיה אכפת לך מתי שאתה יודע מה הביל בסוף, מה החוב. אז אחרי שהוא אומר לו, תשמע, הסטייק הזה $50, הסטייק הזה $40, הסטייק הזה $70, הסטייק הזה $30, והוא רואה את כל המחירים, את כל המחירים של כל דבר ודבר, אז הוא חושב, הוא משתמש קצת עם שכל, הוא אומר, לא, אתה יודע מה, לא ידעתי שהביל יהיה $3,000-$4,000, עזוב, תן לי סטייק אחד, עם אולי איזה שתייה, קצת תפוחי אדמה בצד, $40 וסע לשלום. זהו. אתה מבין? מתי שבן אדם יודע שיש על מה לסמוך, שיש יש יש יש, יש שכר לכל דבר, יש דין ודיין, אז הוא יכול לפעול בדרך שונה. וזה באמת המקור של גם להגיע למצב שיש לנו יראת שמיים, אבל זה גם עוזר לנו לעניין של אמונה. למה? בגלל שמתי שבן אדם מגיע למצב קשה מאוד, ויש לו אחד מהניסיונות שהקדוש ברוך הוא שולח לו ניסיון, כמו שאמרת בהתחלת השיחה, אז אם הבן אדם לא מאמין שהקדוש ברוך הוא מנהל כל דבר ודבר בעולם, אז הוא יכול להגיע למצב שהוא ממש מתייאש, נכנס לדיכאון, והוא חושב שכאילו הקדוש ברוך הוא שכח עליו. כמו שאיוב... אין ייאוש כלל. כן, אבל זה כמו שאיוב היה צדיק גדול, היה נביא, אבל הוא חשב שהקדוש ברוך הוא, אולי הקדוש ברוך הוא עשה טעות, במקום איוב הוא אויב. בגלל שהאותיות אותו דבר, אויב ואיוב. כן. אז הקדוש ברוך הוא מתי שהוא ענה לו, אמר לו, מה אתה באמת חושב שעשיתי טעות? אני יודע את השם של כל שערה שיש לך בראש, אתה חושב שבאמת עשיתי טעות? אז ברוך השם, ברור שאיוב חזר בתשובה, והכל חזר לו, והכל היה טוב ויפה בסוף הסיפור, אבל העניין פה, שמתי שהיה לאיוב שאלה, שכאילו הוא איבט האמונה, כביכול הוא איבט בדרגה שלו, הוא איבט האמונה, הוא חשב שאולי יש איזו טעות, זה בדיוק אותו דבר כמונו, מתי שבן אדם מפסיד קצת כסף, או אפילו הרבה כסף, חס ושלום, בריאות, בעיות עם הבריאות, בעיות עם משפחה, בעיות עם הנישואים, בעיות עם... אני יודע, העבודה, כל הבעיות שבן אדם סובל כל יום. כל יום יש לבן אדם בעיה, כל בן אדם בדרגה שלו. בן אדם אחד יש לו כך עצבים, שהוא ממש, ממש לא יכול להתגבר על העצבים שלו, שהקדוש ברוך הוא, הטסט היחיד שהוא נותן לו כל היום, זה טראפיק. נותן לו, יש קק בדרך לעבודה, הוא מאחר לעבודה. הקדוש ברוך הוא יודע שאם הוא יעשה משהו יותר מזה, הבן אדם הזה ישתגע. הוא לא יכול לעמוד בזה. אז נותן לו טסט אחד. תעמוד בזה, שאל תתעצבן. אל תתעצבן בטראפיק. אבל האדם מתעצבן בכל זאת. הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? למה זה קורה לי? למה, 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 למה? אז הבן אדם הזה לא מכיר בהשם כמו שצריך, שהוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא מנהל כל דבר ודבר. הטוב והרע הם בדיוק אותו דבר. האדם צריך להודות להשם על הרע בדיוק כמו שהוא מודה להשם לטוב. ואם הוא ידע, שהוא ידע את הפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא חוזר על עצמו, שהוא אומר, אני השם, אם הוא ידע את זה, והוא ידע מה באמת הקדוש ברוך הוא אומר פה, שבאמת הוא דואג לכל דבר, שהכל בא ממנו, אז זה נהיה קצת יותר קל להגיע למצב שאתה יודע מה, הכל משמיים, ברוך השם. נמשיך. את המשפט, וזהו העשיר השמח בחלקו. כן. החלקו זה יש לו טראפיק בדרך לעבודה, זה החלק שלו, ככה, עם הטראפיק. כן, צודק, זה בפרקי אבות, כן, חזק וברוך. אז... כן, זה השמח בחלקו, זה שאין לו חליל הזיבות, שאין לו חליל הילדים, זה שמח בחלקו. כן, כן. אבא שאול את הילד שלו לא מתחתן, זה קשה מאוד, זה דברים לא קלים. אבל זה החלק שלו, נו, מה לעשות, מתפלל עליו, מתפלל, זה לא עובד. כן. רבי נחמן, כל מקום שאתה רואה חיסרון, או שלא יתפללו בכלל, או שלא יתפללו מפחית.
חזק וברוך. כן, כן, בדיוק. ובספר איוב, אחרי שהשם מרחם, איוב, כל הבנים שלו מתו, הפסיד את כל הכסף, נהיה חולה, הכל, הפסיד הכל תוך כמה רגעים. ממש, הכל קרה באותו יום. ומתי שאשתו אמרה לו, מה אתה עוד מתפלל להשם הזה? כאילו, כל מה שקראנו, אתה מתפלל להשם? אז הוא אומר לה, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. נכון. זה הכל שלו, anyway. הכל שלו. הוא נתן לי חלק משלו, בשביל שיהיה לי קצת. זה לא שלי באמת. הכסף לא שלי, הילדים לא שלי, שום דבר לא שלי. אפילו אני לא שלי. אפילו אני לא שלי. אז בן אדם, אז הוא הבין את זה בדרגה גבוהה מאוד. הוא אומר לה, מה זאת אומרת? הוא נתן לי. כן, כן. אדם הולך לצבא, אמר לו כבר, לא שייך לעצמו, לא שהוא רכוש צהל, זה נקרא. רכוש צהל גנה לישראל, הוא כבר, בשום דבר. הוא עובר במעבר חצייה באור אדום, הוא נשפט על זה. אמר לו, הוא כבר, זה לא הוא אדון לעצמו. הוא רכוש צהל. הצבא קובר, שהיא תפסות עובר במעבר חצייה באור אדום, הוא הולך לבטוח. וואו, זה לא ידעתי, חידוש. פה מתי שמישהו, באמריקה, מתי שמישהו מהצבא בא, כאילו הצבא האמריקאי בא לאיזה מקום עם המדים שלו ויודעים שהוא מהצבא, כולם מודים לו, נותנים לו ריספקט, נותנים לו הכל, כאילו... לא, אבל אני אומר, כאילו אפילו אם איזה שוטר עוצר אותך, אני לא חושב שהוא נותן לך טיקט. לא נראה לי אם אתה בצבא. אני לא, מכילה מכבודו, אני לא מדבר על שוטר אזרחי. שוטר אזרחי עד רבה, יחשב בחיי על מדים. או. אני מדבר על שוטר של הצבא, או, באמת? וואו. כן, יש משטרה של הצבא. הבנתי, הבנתי, הבנתי. לא, בארץ עושים כבוד, נותנים לחיילים הרבה פעמים דברים בחינם. או, יפה, ברוך השם. כן, מגיע להם, מגיע להם. מגיע להם, שמאגנים על עם ישראל, מגיע להם, שיהיו בריאים. אז עכשיו, אחרי שהוא מתחיל לדבר איתו, בפסוק ד', בפסוק ה', הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל, אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. אז כאילו הוא אומר לו, וגם אני שמעתי, מה אתה חושב שאתה היחיד ששומע שהם סובלים? אני גם שמעתי אותם. כן, בדיוק, חזק וברוך, זה מה שהוא אומר. אני גם שמעתי, אני מרגיש אותם, אני שמה. הם סובלים, אני סובל. הם בוכים, אני בוכה. אני ביחד איתם, גם אני סובל. מה אתה מתלונן רק עליהם? אני גם. אז זה ממש, מתי שבן אדם מגיע למצב שהוא אוהב את השם, ממש אוהב את השם, שזו דרגה גבוהה מאוד, אז הוא מתחיל להכיר בעניין של הכאב כביכול של השם, שמתי שקורה חס ושלום איזה חילול השם, או איזה בן אדם חוזר בשאלה, עושה עבירה. אני ראיתי פעם אחת איזה צדיק, מישהו ממש מיוחד, שפעם אחת ישבנו ביחד ולמדנו, וזה היה בערב שבת, ופתאום בא איזה יהודי ישראלי והדליק את האור בשבת, חילל שבת. בארץ, במלון. כן, לא, כמובן הוא לא שומר שבת, הוא חילל שבת, הדליק את האור. כן, שמע מה קרה. אז הוא הדליק את האור, הוא חיבה את האור, ואז הוא ראה שאנחנו שמה, אז הוא הדליק את האור. הפנים של... הוא, לא, עכשיו, הבחור שהדליק וחיבה את האור, לא, כאילו, הכל לא ביג דיל. הוא הדליק, מחבה, מדליק, זה, כאילו, זה אותו דבר כמו יום חול בשבילו. מחלל שבת, בא מיום... חילול שבת...
זה בא ממילה חול, יום חול. אז הוא מחלל את השבת, אבל הוא לא יודע שכאילו כמה זה חשוב, כמה זה גרוע, הוא לא יודע את הדברים האלה. אין אדם בעולם, אני לא מאמין שיש אדם בעולם שמחלל שבת עם ידע בוודאות כמה זה חמור. בגלל שבן אדם כזה חייב ממש ללכת לאיזה אשפוז, וממש ללכת צריך עזרה. בגלל שאם בן אדם באמת יודע מה זה חילול שבת, מה זה עושה בשמיים, מה העונש של זה, מה הוא עושה באמת לעצמו, אין סיכוי שיעשה את זה. בוא נגיד, אנחנו עכשיו נסביר לו לבן אדם הזה מה זה עושה בשמיים. יש יתר, יש לו יתר, היא כל זה שהוא יודע, אחרי שנסביר לו. לא, לא, יש, יש, אז עכשיו, יש אמונה ויש דעת, ידע. אז עכשיו, אם אתה, יש שתי אנשים שמחללים שבת, או שהם לא יודעים, לא יודעים, כאילו בן אדם אומר, אני דתי בלב, אני מאמין בהשם, אבל לא יודע מה צריך לעשות. לא יודע. כן. אבל יש בן אדם שלא מאמין, כופר. לא מאמין בשום דבר, עושה מה שבראש שלו, הולך נגד הדת אפילו. לא מאמין שיש הקדוש ברוך הוא. אז אלה השתי סגנוני של בני אדם שלא שומרים שבת, לא שומרים מצוות. למה? אין להם מושג מינימלי. אבל הבעיה היא מתי שבן אדם כן יודע באמת כמה זה חמור, אני לא אומר שהוא כאילו יודע שאסור, זה לא נחשב ידע. מתי שהקדוש ברוך הוא בפרשה שלנו בפסוק זין אומר, והייתי לכם לאלוהים וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם, הוא לא אומר והאמנתם שאני השם, הוא אומר וידעתם שאני השם. מה זאת אומרת? זה ידע ואמונה, זה בכלל, זה שתי עולמות בכלל. להאמין ולדעת זה שתי דברים בכלל שונים. רוב התורה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, וידעתם כי אני השם, לא והאמנתם בי. הוא אומר אולי זה פעם אחת, פעמיים בכל התורה, להאמין בו. האמנתם במשה, איך כתוב? יש משהו שהאמנתם. כן, ויראו, קודם הם פחדו מהשם, ואז הם האמינו בהשם, ובמשה עבדו, כן. אבל זה בא מיראה, מתי שאתה מפחד ממשהו, למה אתה מפחד? בגלל שאתה יודע. אז יראה זה כבר אומר שהוא יודע. בגלל שהוא יודע, אז הוא מאמין. אבל העניין פה ברוב התורה אומר, וידעתם, אנחנו החובה של יהודי, זה לא להאמין בהשם, זה לדעת שיש השם. אז עכשיו הוא אומר לנו, וידעתם כי אני השם. אז בן אדם צריך מה זאת אומרת? הוא ידעת מה, הוא בא אליי? בא אליי הביתה כמו שהוא בא למשה? עכשיו אתה יודע שאני מדבר אליך, אבל אתה יודע אפילו יותר שמה יש לידך. אתה רואה את זה בעיניים שלך. אם יש לך טלפון לידך, יש איזה שולחן, יש את המשפחה, יש את הבית, אתה יודע, אתה רואה את זה במו עיניך. אבל להאמין זה להאמין במשהו שאתה לא רואה. אז איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר שאין לי גוף ואין לי דמות הגוף, אבל אתם מחויבים לדעת שאני השם? זה לא קל. לא, בכלל לא קל. אז מה זה אומר? אז בן אדם צריך להגיע למצב שהוא שם לב לפרטים. הוא שם לב לפרטים. בפרשה, בסוף הפרשה, זה מלמד אותנו משהו, מה זה באמת לדעת את השם. אז בסוף הפרשה, ואז נחזור בחזרה, ב-9:20 אומר מתי שמשה רבנו אומר להם שכאילו יבוא הברד, ברד כבד מאוד, ואז פסוק חף 20, הירא את דבר אדוני מעבדי פרעה, הניס את עבדיו ואת מקנהו אל הבתים. אז זה שפחד מהשם, מהדברים שהשם אמר, הוא ברח, נכנס לבית, הביא את כל הצון שלו, כל המקנה שלו, את תוך הבתים. בסדר? אז עכשיו, המשפט הבא, זה אומר את ההפוך. זה שפחד, זה שלא פחד. אבל יש פה הפתעה. אומר, ואשר לא שם ליבו אל דבר אדוני, ויעזוב את עבדה ואת מקנהו בשדה. אז הוא אומר, זה שלא שם לב,
לדברים של השם, נשאר בחוץ עם כל המקנה שלו. אז עכשיו זה, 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 זה אנחנו לומדים משהו ממש ממש חשוב. אם אני שואל בן אדם, מה זה ההפך של יראת שמיים? ההפך. מה זה? ההפך של יראת שמיים. כמו שיש, יש שחור לבן, יש גבוה נמוך, יש שמן, יש רזה. אז מה ההפך של יראת שמיים? כן, חוסר יראת שמיים, זה מה שאנחנו חושבים. אבל פה בפסוקים האלה, בחף וחף א', 20 ו-21, הוא אומר לו שלא אין דבר כזה חוסר יראת שמיים. הוא אומר, הירא דבר אדוני, זה יראת שמיים. זה, זה שפחד מהשם, זה מה שהוא אומר. זה שאין לו יראת שמיים, זה לא שאין לו יראת שמיים. זה אומר, ואשר לא שם את ליבו, לא שם ליבו. אז כאילו, אין דבר כזה אין יראת שמיים. זה, אם אין לך יראת שמיים, זה אומר שאתה לא שם לב לפרטים. זה אומר שאתה לא מאמין בהשם. בן אדם שאין לו יראת שמיים, זה לא שאין לו יראת שמיים, זה שהוא לא יודע שהוא צריך לפחד בכלל. הוא לא יודע שהוא צריך לפחד. אז בגלל זה, אז, כאילו אלה שפחדו, נכנסו בבית. אלה שלא שמו לב, מה זה לא, לא לשים לב? לא לשים לב, אתה לא שם לב, זה סתם, אתה עובר, זה כאילו זה לא קיים בכלל. לא שמו לב לדברים של השם. כאילו הוא לא אמר את זה בכלל, כאילו זה יכול להיות שמשה אמר את זה, שהקדוש ברוך הוא אמר, הם לא שמעו את, את הקול של השם. משה אמר שהקדוש ברוך הוא יעשה כך וכך. אני לא מאמין שהוא אמר את זה, לא מאמין שיש איזה הקדוש ברוך הוא בכלל, לא מאמין שהוא אמר את זה, אם יש, לא מאמין שהוא אמר את זה. אז זה אומר שבן אדם שאין לי... כן? אז זה הנקודה, אז מה, מה זאת אומרת לו? אז, אז הוא אומר, זה שאין לו יראת שמיים, הוא לא שם לב לפרטים. לא שם לב לדברים של השם. אז מה זאת אומרת לא לשים לב? אם בן אדם הולך, הוא לא רוצה ממש לדעת שיש הקדוש ברוך הוא, הוא לא צריך ללכת למקום רחוק. צריך ללכת מול מראה. יכול להשתמש בטלפון שלו, יכול להסתכל על מראה בבית, יכול להסתכל על כל מראה ולהסתכל על עצמו ולהבין שהוא יכול להסתכל על כל חלק מכל הגוף שלו ולראות את, מס, את, את, את יד השם בדברים האלה. אם בן אדם שם לב, נגיד רק בשביל דבר קטן, כאילו חלק קטן מהגוף אבל גדול באופן טוטלי, שבן אדם מסתכל על העין שלו, על העין, מה הביג דיל של העין? אז הוא יכול להבין שהעין שלו יותר משוכללת מכל המחשבים בכל העולם ביחד, בכל ההיסטוריה, עד סוף ההיסטוריה. הם לא שווים לעין אחת שיש לו. איך שהיא בנויה, איך שהיא מתפקדת, איך שיורד דמעות מתי שצריך לנקות איזה לכלוך שנכנס לעין, איך היא תופסת את כל הדברים, איך היא משנה את עצמה מתי שיש חושך או מתי שיש אור, איך היא כל כך, זה כמו בלון כל הדבר הזה, וממש ממש הכל מדויק באופן מעל מעל ההבנה שלנו, שאם אתה לוקח את כל המחשבים בכל העולם, הם לא יכולים לעשות עוד עין כזאת. אין דבר כזה. יכולים לעשות משהו דומה אבל לא אותו דבר, כאילו מצלמה, הם משווים את זה למצלמה שלוקחת תמונות, או מצלמה משוכללת, אבל אין דבר שהוא בדיוק כזה. בן אדם לא יכול לייצר משהו כזה. אם הוא רוצה להסתכל על המוח שלו, הוא יכול להבין שהוורידים במוח שלו, רק הוורידים, לא אפילו מה שהמוח בעצמו עושה. המוח בעצמו זה הכל וורידים. וורידים קטנים, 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 קטנים. אבל אם אתה לוקח כל ווריד לבד, אתה יכול ללכת מסביב לעולם, רק עם מוח אחד, יחיד, זהו, רק מוח אחד של הבן אדם הכי טיפש בעולם. אתה יכול לקחת את המוח שלו ולקחת כל הורידים ולעקוף את העולם, את הכדור הארץ, כמה וכמה פעמים. אז בן אדם... כן, כן, אז בן אדם צריך להבין שכאילו אם הוא רוצה באמת לדעת שיש השם, צריך להסתכל במראה. אם הוא לא רוצה להסתכל במראה או אין לו מראה,
שילך ויסתכל בחוץ, ויסתכל נגיד על משהו שאנחנו חושבים שזה טבע, וחושבים שזה משהו לא ביג דיל, אבל באמת זה ביג דיל גדול, כמו הגשם. הגשם. עכשיו מתי ש... כן, עכשיו מתי שהגשם יורד, אין טיפה שנוגעת בטיפה השנייה של הידה. אם נגיד יש רוח מכיוון אחד, כל הטיפות הולכים לכיוון הזה. יש רוח באה מהכיוון השני, כל הטיפות הולכים ביחד. עכשיו השאלה היא, למה זה כל כך ביג דיל שהם לא נוגעים אחד בשני? בדיוק. אם טיפה אחת נוגעת בשתיים, זה אומר ששתיים יכולים לגעת בשלוש. בשלוש יכולים לגעת בארבע, ואז מתי עד שזה יגיע כבר לארץ, זה נהיה שלולית עם איזה 4,000 גלון של, של מים, נופלת על בן אדם ועורקת אותו על המקום. אבל הבן אדם... אם זה נשאר ככה, כן? כן, כן, בדיוק. אז זה, אז, אז זה שכל טיפה לא נוגעת בטיפה השנייה, זה דבר שממש ביג דיל. זה אתה יכול לראות ולדעת שהשם הוא ממש דואג אפילו על כל טיפה וטיפה, שערה ושערה. זה אם הוא, אם הוא דואג לכל הדברים האלה, אז קל וחומר שהוא דואג על אם בן אדם עושה נטיית ידיים, עושה מצוות, לובש ציצית, עושה את כל הדברים הטובים. אז זה מה שאדוני אומר לנו, שאנחנו חייבים לדעת שהוא השם. דבר שני, על העניין של שהוא מזכיר את השם שלו, זה להזכיר לנו שכאילו בשביל העניין של האמונה, שעברנו על זה קצת, העניין של האמונה, מתי שבן אדם מגיע למצב שהוא או שהוא מיואש, או שהוא נהיה באדם גאפתן. אז לזכור את החוק הזה, את החוק שלה, שאנחנו צריכים בשביל הקשר שיהיה לנו עם הבורא התברך, זה הדרך היחידה להגיע לנורמל. אם בן אדם מיואש, מתי שהוא יודע שיש השם והשם אפשר, הוא אל מלך נאמן, מתי שאנחנו אומרים אמן, זה אל מלך נאמן באמת. אז מתי שהוא יודע שאל מלך נאמן, אז הוא יודע שמה שקורה לו הכל לטובה. מתי שבן אדם הוא חושב שיש לו איזה סיבה להיות גאפתן, אז הוא יודע שכל הכבוד הולך להשם, וכל העושר בא מהשם. ואם בן אדם חושב שהוא חכם, אז הוא יכול לדעת שכמו שהרמב"ן אומר, שהקדוש ברוך הוא לוקח את החוכמה מאנשים כאלה. יכול לעשות בן אדם שהוא חכם ויש לו קריזמה, יכול להפוך אותו לאילם תוך שנייה. אז מתי שבן אדם יודע שמה זה השם, מה, מה זה כל הדברים האלה, כבר הוא יכול להגיע למצב שהוא מתחיל לעבוד על המידות שלו. אחרי זה יש הפסקה בתוך הסיפור שמתחיל להגיד לנו את הסיפור של כל האבות של משה ואהרון, מאיפה הם באו, שהם באו משבט לוי. זה אומר לך, קודם כל אומר לך את השבט ראובן, שהוא היה הבכור, אומר לך את הבנים שלו והבנים של הבנים שלו, ואז הוא הולך בתוך, הוא מתחיל להגיד לך שבט לוי, ומתוך שבט לוי בא כהת, ואז הבן של כהת זה אמרם, ואמרם היה האבא של משה ואהרון. אבל זה אומר לך גם כמה דברים שמעניינים. מפסוק חף, פסוק חף עד... חבב, משהו כזה, אומר לך כמה דברים מעניינים. קודם כל הוא אומר לך שויקח אמרם את יוכבת דודתו לאישה. אחר כך זה אומר לך שהבנים של אהרון, או סליחה, כן, הבנים של אהרון,
הם היו אלישבע, אמינדב, לא לא, סליחה, אהרון התחתן עם אלישבע, בת אמינדב, הבנים שלו היה נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר, ואחרי זה אומר לך את הבנים של קורח, שלושה בנים של קורח, אסיר ואלקנה ואבי אסף, ואחר כך הוא אומר לך שאלו המשה, אהרון ומשה שאנחנו מדברים עליהם פה, הם אותו אהרון ומשה שהוציאו את בני ישראל ממצרים, שהקדוש ברוך הוא אמר להם להוציא את עם ישראל ממצרים. הכל בכמה שורות, שישה פסוקים בערך. עכשיו, איך אפשר לקשר את הדברים בעניין כאילו, איך זה רלוונטי אלינו? למה אכפת לי בכלל שאמרם התחתן עם יוכבת, שהיא הדודה שלו, או מי באמת הבנים של אהרון? הם לא מוזכרים בשער הפרשה, לא מוזכרים בשביל עוד כמה זמן. ומי הבנים של קורח, וזה שמזכיר שעוד פעם שזה משה ואהרון, למה הוא מזכיר כל הדברים האלה? אין עוד אקסטרה בכל התורה, אז יש חידוש נחמד שאפשר לשים לב למה כתוב כל הדברים האלה, לפחות אחד מהסיבות. אז דבר ראשון, מתי שהקדוש ברוך הוא כותב פה שויקח אמרם את יוכבת דודתו לאישה, אז אנחנו כבר ישר על המקום מבינים שאמרם התחתן עם הדודה שלו, שזה אסור בתורה, אסור להתחתן עם הדודה, אבל זה היה לפני מתן תורה. אפילו שאמרם הוא היה גדול הדור, ואפילו שאמרם היה לו שלושה ילדים נביאים, את אהרון, את משה ואת מרים, שהם בעצמם היו הגדולים, ואפילו שאשתו יוכבת הייתה צדיקה גדולה, והוא בא משבט לוי שזה הוא היה צדיק גדול, אפילו זה הוא אומר לך שהוא עשה משהו שעשו בתורה, אבל זה לא היה עבירה. אז למה זה מזכיר, למה מזכירים את זה? זה מזכיר את הדבר הזה, שנדע שמתי שמשה עולה יורד מהר סיני עם התורה, והוא אומר לכולם, תשמעו, אני קיבלתי את הספר הזה מהקדוש ברוך הוא, וכתוב פה שאסור לבן אדם להתחתן עם הדודה שלו. אז מה הוא אומר פה? הוא אומר, אמא, אבא, קיבלתי את התורה מהקדוש ברוך הוא, אתם חייבים להתגרש, אסור לכם להישאר ביחד. אמא, אבא, מה? הוא אומר להם, אמא, אבא, הוא, כאילו כביכול, אני אומר במילים שלי, אז כאילו הוא אומר, אמא, אבא, אתם חייבים להתגרש בגלל שאסור לכם להיות ביחד. בתורה אסור לכם להיות ביחד, את הדודה שלו. אז הדבר הראשון שמשה אומר זה להורים שלו שהם חייבים להתגרש, וזה מה שהם עושים, מתגרשים. אז זה מראה לנו שהתורה היא אובייקטיבית, היא תורה שהיא אמת, אין הפקרות, אין דיסקאונט, אין דבר כזה, או בגלל שאמרם היה גדול הדור אז מתירים לו, לא חשוב, אתה כבר עשית את זה. כמו שפה, מתי שיש חוק חדש באמריקה, הם עושים חוק חדש, הם אומרים, לא, אבל כל בן אדם שכבר יש לו את זה, לא חשוב, הוא is grandfather in, מותר לו לעבור על החוק, אבל כל בן אדם חדש, אסור לו. בתורה אין דבר כזה. אם אתה חי, קיבלת תורה, חייב לקיים אותה. אפילו אם אתה גדול הדור, ולא רק גדול הדור, חז"ל אומרים שמתי שמזכירים, מתי שהקדוש ברוך הוא אומר פרשת שבוע, שבוע שעבר, הוא אומר, מכיר את משה פעם הראשונה, כאילו הוא אומר לו את הפסוק הראשון, הוא אומר לו, אני אלוהי אביך. לפני שהוא אומר לו שאלוהי אברהם, יצחק ויעקב, הוא אומר אלוהי אביך. אז חז"ל אומרים לנו שאחד מהסיבות זה בגלל שאמרם, יש אומרים שאמרם היה יותר גדול מאברהם, יצחק ויעקב, בגלל שהוא אף פעם לא עשה עבירה. הוא אחד מארבע אנשים בהיסטוריה שאף פעם לא עשה עבירה.
אמרם, בנימין, גזי... וכעד. הבן של... הבן של... הבן שלו, כן. הבן של ישי והבן של דוד. כן. אז אמרם אף פעם לא עשה עבירה. אף פעם. אז עכשיו, מתי שמשה רבנו יורד מהר סיני עם התורה, הוא יודע שאבא שלו זה גדול הדור, הוא יודע שאבא שלו צדיק גדול, הוא יודע את כל הדברים האלה, הוא יודע שאמא שלו גם צדיקה גדולה, אין ספק פה, אבל אין דיסקאונט, אין דבר כזה. בגלל זה מזכירים לנו פה שהוא התחתן עם דודתו, לדעת שבגלל שאתה מכיר מישהו, או אתה יכול להגיד שאפילו הסבא של סבא שלך, הוא היה צדיק גדול, או ההורים שלך היו צדיקים גדולים, זה לא מוסיף לחיים שלך בעניין שאתה לא צריך לקיים את המצוות. חייב לקיים את המצוות. ואם יש ספק... אתה לא מקבל על זה קרדיט. לא מקבל שום קרדיט. אתה מקבל יותר. זה שאתה... אתה מקבל יותר מבית כזה. כן, בדיוק. אז בן אדם שהוא כאילו... הוא... לא מקיים את התורה המצוות, והאבא והסבא שלו היו צדיקים גדולים, זה אפילו יותר גרוע בשבילו. כן. אז זה דבר ראשון. עכשיו, אם נגיד יש ספק, זה אומר לך את הפסוק אחרי זה, או אחרי כמה פסוקים אחרי זה, חף דלת, אומר לך, ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב, אחות נחשון, לא לאישה ותלד לו את נדב ואת אביהו, את אלעזר ואת איתמר. עכשיו אנחנו יודעים שעוד כמה, עוד בערך חודש, או משהו כזה קצת יותר, אנחנו נכיר את נדב ואת אביהו, שחזל אומרים שהם היו יותר גדולים ממשה ואהרון, אבל הקדוש ברוך הוא העניש את שתיהם והרג אותם, מתי שהם נכנסו לקודש קודשים, בלי, לא בזמן, כאילו בלי רשות. אז יש כמה סיבות שמזכירים, יש... כן, עכשיו זה בני אהרון. עכשיו, אנחנו נלמד על זה, אבל יש כמה סיבות שהם נענשו. אחד מהם אומרים שהם כאילו אמרו לעצמם, אנחנו צדיקים גדולים. אבא שלנו זה הכהן הגדול, והדוד שלנו זה משה רבנו, זה הגואל, זה המשיח. אז איזה אישה בעולם תהיה מספיקה טובה בשבילנו? כאילו, איך אפשר למצוא אישה ממשפחה לפחות כמו שלנו. אין דבר כזה. אז הקדוש ברוך הוא... אז כן. אז הגאווה הזאת, הקדוש ברוך הוא, זה אחד מהסיבות שהקדוש ברוך הוא העניש אותם והרג אותם. אבל זה גם אומר לנו, זה כתוב פה, אחד מהסיבות שאפשר לחשוב עליה, זה שאם נגיד בן אדם היה לו ספק, אולי בגלל שאבא שלי היה צדיק, אז פה זה מראה לי שבגלל שאבא שלי הוא צדיק, זה לא אומר שיכול לעבור על העבירות, אז פה זה אומר שבן אדם לא יכול לסמוך על האבות שלו, שכאילו על המצוות שהם עשו. יש עניין של זכות אבות, אבל זה לא אומר שבן אדם יכול להיות כופר בגלל שאבא שלו היה צדיק. ההפוך. אז מתי שאלישבע ועמינדב אמרו, לא, סורי, שאני כל הזמן מתבלבל בזה, שנדב ואביהו התבלבלו ועשו את הטעות שחשבו שבגלל שאבא שלהם זהו כהן הגדול ומשה רבנו הדוד שלהם וכו', אז הם עשו טעות, אז זה מזכיר לנו את זה פה. ואחרי שבן אדם מגיע לזה, הוא אומר, אוקיי, בסדר, אז עכשיו שאני יודע שלא יכול לסמוך על אבא ואמא, לא יכול לסמוך על הדוד שלי, אז מה אני יכול לעשות? יכול לעשות בדיוק מה שבני קורח עשו, אסיר ואלקנה ואבי אסב. מה הם עשו? הם חזרו בתשובה בדקה האחרונה. מתי שאבא שלהם קורח היה במלחמה נגד משה ובאמת נגד השם, קורח לא היה רשע מההתחלה, קורח היה צדיק, אבל הוא עשה טעות גדולה והלך נגד משה והביא איתו הרבה אנשים, ולא רק אנשים רגילים, 250 מגדולי הדור, 250 דיינים, לא סתם 250 עבריינים. כן, אז עכשיו, מתי שקורח עשה את כל מה שהוא עשה, הבנים שלו בהתחלה היו בצד שלו. אבל למה מזכירים
את הבנים שלו בתפילה שלנו, ושזה בא מתהילים. למה אומרים בני קורח בתהילים הרבה פעמים? בגלל שבני קורח מגיע להם כבוד גדול, בגלל שבני קורח עשו תשובה. ומתי הם עשו תשובה? עשו תשובה בדקה האחרונה, מתי שהם ידעו שזה שהם הולכים נגד אבא שלהם, הם מפסידים את כל הרכוש שלו. והוא היה העשיר הכי גדול בעם ישראל. בעניין של רכוש. אז מתי שאתה הולך נגד אבא שלך, ברור שהוא לא ישים אותך בוויל. לא ישים אותך ב-retirement plan שלו. אז הם הלכו נגדו, אמרו לא חשוב לו כסף, לא שום דבר. אנחנו הולכים, הקדוש ברוך הוא בחר את משה, אנחנו הולכים לצד האמת. אפילו שזה נגד אבא. כן, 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 אבל פה זה היה הרבה יותר קשה, בעניין שכאילו, זה, הרבה אנשים חשבו שקורח צדק. לא זכור לי אם היה עוד אנשים כאילו משותפים בסיפור של קבא סבו ורפי עקיבא, והבת שלו רחל. כן, אז פה יש לך את כל עם ישראל, רואים את זה. והם חוזרים בתשובה, הולכים נגד אבא שלהם, העשיר הכי גדול בעם ישראל, והולכים בצד של משה רבנו, ואין כאילו, איזה בת קול שמדברת אליהם ואומרת להם, שמעו, אם תלכו לצד של משה, אתם תרוויחו, אין דבר כזה, לא מקבלים כלום, מפסידים את הכל. זה מה שחושבים. אבל באמת בסוף מרוויחים את עולם הבא, מרוויחים את הכל. אז בגלל זה אומר לנו פה ש... תדע לך שאחרי שהבנת שאין הפקרות, אין דיסקאונט, אי אפשר לסמוך על אבא ואמא בשביל המצוות שלהם, כל בן אדם אחראי על המצוות שלו, אתה יכול לחזור בתשובה. ואחרי זה הוא מזכיר לך שאלה אותו אהרון ומשה שמדברים עליה, זה אותו אהרון שהקדוש ברוך הוא דיבר אליהם להוציא את עם ישראל ממצרים. שתדע לך שאין פה בלבול, אין פה כאילו, זה לא סותר אחד השני, אין דבר, זה אותו אנשים. זה לא איזה משה אחר וארון אחר, כמו שיש לספר הטיפשי הזה, הברית החדשה, שמתי שהם מנסים להוכיח שיוסף, הקרפנטר, לא יודע איך אומרים, קרפנטר זה נדלן? קרפנטר זה נדלן? קרפנטר, איך אומרים קרפנטר בעברית? קרפנטר זה נגר. נגר, אוקיי, אז יוסף הנגר, רוצים להוכיח שהוא בא מצאצאי של דוד המלך, אז בספר אחד מהספר הטיפשי שלהם, הם אומרים לך שמות של 25 שמות של אנשים, שכאילו מקשרים את יוסף לדוד המלך, אבל בספר אחר, באותו ברית החדשה הטיפשית, אומרים לך עוד 25 שמות, אבל 25 שמות האלה הם שונים בכלל לחלוטין מה-25 השניים. אחד סותר את השני. ומה שסותר את הכל, זה מה שהם כבר אמרו בהתחלה, שזה בכלל, היוסף הזה אפילו לא אבא שלה, יימח שמו וזכרו. אז התורה הקדושה שלנו, אומרת לנו פה, אלה זה הוא אהרון ומשה אשר אמר אדוני להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם, שתדע לך, אין סתירות בתורה. אין סתירות. זה אותו דבר מה שאמרנו פעם, זה אותו דבר מה שאנחנו אומרים עכשיו, זה אותו דבר מה שנגיד בעתיד. המשיח יבוא בעזרת השם ויגיד לנו את כל מה שאנחנו כבר יודעים כבר מלפני 3,300 שנה. השאלה היא, אם שמענו לאבותינו כמו שצריך, ועשינו מה שצריך. אז אחרי זה אנחנו מתחילים ללמוד על המכות, והקדוש ברוך הוא אומר למשה להגיד לאהרון בפסוק ת' 7-8, אומר כי ידבר עליכם פרעה לאמור תנו לכם מופת ואמרתם אל אהרון קח את מתך
והשלך לפני פרעו יהי לתנין. אז זה כל העניין של איך שהמתה נהפך לתנין. משהו שלא היה ידוע לי כל הזמן, זה שבאמת אני כל הזמן חשבתי שהמתה שנזרק על הרצפה ונהפך לתנין, הוא היה המתה של משה. זה הסיפור המפורסם, אבל באמת חז"ל אומרים לנו שהמתה לא היה של משה, היה מתה של אהרון. המתה של משה הוא היה אחד מהעשרה הדברים שהקדוש ברוך הוא ברא בין השמשות. המתה שלו היה מיוחד מאוד, היה עליו את שם השם, היה עליו את האותיות של כל אחד מהעשרה הדיברות, היה עליו או העשרה המכות שהקדוש ברוך הוא נתן על מצרים, היה עליו את השמות של האבות שלנו. המתה עצמו היה מספייר, לא יודע מה, איך אומרים ספייר בעברי? ספיר, אבן ספיר. אוקיי, אבן ספיר. והוא היה ארבע... בסדר. אז תודה. אז המתה הזה היה המשקל שלו, המדרש אומר, היה 40 סעה. 40 סעה זה 672 פאונד. 40 סעה זה 672 פאונד. זה מה שחיכיתי. כן, זה. אבל משה היה גם היה בן אדם גדול מאוד, הוא היה 10 אמות. אבל גם חוץ מזה, הוא היה המטה הזה היה קדוש. אז הקדוש ברוך הוא נתן לו כוח. גם המתי שקיבלנו את עשרה דיברות, באמת העשרה דיברות עפו באוויר, הם היו יותר מדי גדולים. כן. חכם, אני חייב לסיים. כן. אז אני חושב שאתה מדבר על הרבה דברים. תודה. בסדר. יש מספיק ללמוד, מספיק למדנו ברוך השם. על כל העניין של יראה והמדרש של הפרשה עצמה. תודה רבה על הכל. תודה לך. נעמד, נחכמנו, מחר, נראה, נשמע גם את הערב, ואני אראה לשמוע גם שיעור על פרשת שבוע. כן, בעזרת השם. אני אשלח את השיעור של הרב אפרים, הוא עשה שיעור יפה על כל המכות. כל המכות במצרים, מסביר את המידה כנגד מידה. זה יפה מאוד. כן. בסדר. שיהיה שבת שלום. אמן. שכה לעשות. אמן. שכה למצוות. תודה רבה. כל טוב. תודה רבה. ביי. אז נמשיך. לסיים רק בשביל לדעת כמה דברים מעניינים בפרשה. שאחרי שאהרון זרק את המטה שלו, המטה שלו נהפך לתנין. המצרים באו אחרי זה וגם עשו החרטומים, שהיה להם כוח של טומאה שהשתמשו עם שין דלתים וכל מיני דברים שהם מהכוח של הטומאה, השתמשו עם זה והפכו גם את המטה שלהם גם לתנינים. אבל אחרי זה אהרון, המדרש אומר, אהרון לקח את המטה שלו, הפך את זה, נהפך בחזרה למטה, ואז הוא זרק את זה בחזרה על הרצפה, ואז המטה לא נהפך לנחש או תנין, המטה בלה את כל הנחשים, כל המטים של החרטומים. והסיבה שעשו את זה, זה היה כאילו אפילו נש יותר גדול שהפחיד את פרעה, בגלל שפרעה אמר, כאילו אם זה היה נחש, אוכל עוד נחש, אז זה היה אוקיי, בסדר, זה יכול, אפשר להגיד שזה טבע. אבל אם זה מטה, זה משהו מעץ, זז ואוכל עוד מטה, והוא לא משתנה, כאילו הוא אוכל כמה נחשים, ולא משתנה, הוא נשאר אותו גודל. אז פרעה פחד שכאילו אולי הדבר הזה
יכול לאכול אותי ואת כל הארמון שלי ואת כל המדינה שלי, והוא לא ישתנה, אז הוא פחד. בכל מקרה, אחרי זה, כל פעם אנחנו נראה בפרשה שכל פעם שהקדוש ברוך הוא שולח את משה לפגוש את, את, את פרעו, אז הוא אומר לו, תלך אליו בבוקר. בפסוק ת' ו', שזה 7:15, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, לך אל פרעו בבוקר. הנה יוצא המימה וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידיך. אז הוא אומר לו, קח תקדח בבוקר ותיקח את המטה הזה שנהפך לנחש. והסיבה היא, למה הוא אומר לו בבוקר? אז הסוד פה שפרעו, הוא אמר לכולם שהוא אליל, הוא כמר, כולם התייחסו אליו כאילו איזה אלוה, הוא נהפך לעצמו לעבודה זרה. ואיך הוא שכנע את כולם שהוא באמת איזה אלוה? הוא אמר להם, אני לא הולך לשירותים. לא הולך לשירותים, אני, אין לי בכל הארמון שלי, אין לי שירותים. אני לא כמוכם. אבל מה הוא היה עושה באמת? עשה איזה חוק שאסור לצאת מהבית באיזה שעה מסוימת בבוקר מוקדם, כאילו באיזה 4-5 בבוקר. ובאותו זמן הוא היה הולך לנילוס, ו... עושה את הצרכים שלו. ואפילו המשרתים שבאו איתו, הם לא ידעו מה הוא עושה בתוך המים. אז הם חשבו שהוא עשה איזה מדיטציה או משהו כזה. אז אף אחד לא ידע חוץ מ... מהקדוש ברוך הוא ברור. אז הקדוש ברוך הוא רצה להשפיל אותו ולבזות אותו. הוא שלח את, את משה בדיוק באותו זמן שהוא עושה את הצרכים שלו. אין, אין, זה בושה, בושה. והסיבה שהוא עושה את זה, הקדוש ברוך הוא, מתי שהוא מעניש את, את, את ה... הוא מביא דין לעולם, אז אפשר להגיד שהוא כל הזמן נוקם בעבודה זרה קודם. אז דבר ראשון, הוא נקם בפרו בדרך קטנה, אבל נקם בו שבייש אותו, נתן לו בושה להגיד לו, תשמע, אתה לא אלוה ואתה לא שום דבר. אתה הולך לבשירותים כמו כל בן אדם שאני יצרתי, שהקדוש ברוך הוא יצר. דבר שני, הוא הפך את היאור שלו לדם. למה לדם? בגלל שעכשיו אחרי שהוא הפך לדם, זה התחיל להסריח. אז בגלל שהמצרים גם החשיבו את הנילוס לאלוה. זה היה גם סוג של עבודה זרה. היה הרבה עבודה זרה בימים ההם. היום יש גם הרבה, אבל לא נראה לי כמו שהיה פעם. היום יש, מה שידוע לי, זה 80,000. סוגים של דתות וכתות בעולם, לא שאני מכיר את כולם, אבל או אפילו חלק גדול, אבל כאילו יש הרבה סוגי של עבודה זרה, שאנחנו חושבים אותה ששומעים סיפורים, שאיזה מישהו משתחווה לאיזה פסל שהוא קנה בצ'יינה טאון לפני 10 דקות ב-10 דולר, או איזה מישהו מתפלל לאיזה בן אדם, או איזה מישהו עושה כל מיני שטויות כאלה, אנחנו צוחקים עליהם. כאילו איך פרו עשה את זה, איך כל האנשים בעבר, איך עם ישראל בעצמם אחרי שקיבלו את התורה בנו לעצמם איזה פסל, איך אפשר, איך איבדנו את בית המקדש הראשון מעבודה זרה, איך זה יכול להיות? אז אפשר להגיד שהיה הרבה סוגי של עבודה זרה, אבל גם העבודה זרה של פעם הייתה, היה להם כוח. לא, זה לא כמו היום שאין להם שום דבר. היה להם באמת כוח. הקדוש ברוך הוא נתן עשרה, את כל העשרה דרגות של הטומאה שהוא הביא לעולם, 9 מהם באו למצרים. אבל היום אנחנו חושבים, צוחקים על אלה מהעבר, צוחקים על פרעה שהוא עושה מה שהוא עושה ואומר מה שהוא אומר. אבל באמת, אם נסתכל על העולם שלנו היום, הולכים למקומות כמו אינדיה, שהם מתפללים לפרות, או לכל מיני מקומות באסיה, שמתפללים, יש אפילו מקום, נראה לי זה בנפאל, שמתפללים לחולדות. יש בית כנסת שלהם, כאילו יש להם איזה כנסייה מלאה חולדות, רק חולדות, והם עושים להם איזה בריכה של חלב, וכל החולדות, מאות, אלפים, אלפים של חולדות מגעילות, מסריחות עם, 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 עם מחלות הכי גרועות בעולם, באים לשתות, ויש לכם גם את האלה שגרים שם, מתפללים אליהם, וגם טוריסטים, תמימים. או, איזה יופי, תסתכל איזה חולדות.
שמרחם. אז לצערנו אין חוסר של יצרה בעולם, וכל התומעה הזאת יש גם חלקים בעולם, ולצערנו זה אלו, הם שמים לב לפרטים, אתה רואה שהאסונות בעולם קורים למקומות האלה, אם איפה שיש עבודה זרה, אם זה ניו אורלינס, מה שקרה פה לפני כמה שנים, מסכנים האנשים, זה לא אומר שזה טוב מה שקרה, אבל הכל מרצון השם. אבל תראה, יש הרבה עבודה זרה שם, אם תראה מה שקרה ביפן, תראה מה שקרה באינדיה, תראה מה שקרה בהייטי, בכל המקומות האלה יש עבודה זרה, ולצערנו זה, הקדוש ברוך הוא שונא עבודה זרה. זה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות, חוץ מחילול שבת. חילול שבת יותר גרוע מעבודה זרה. אז עכשיו איך אפשר להסביר את זה? דבר ראשון, עבודה זרה, למה הקדוש ברוך הוא כל כך שונא עבודה זרה? וזה כלל שצריך להבין מאוד. כאילו אם הקדוש ברוך הוא ברא את הכל, מה אכפת לו אם איזה טיפש, מטופש, מתפלל לאיזה פסל שהוא קנה ב-$10? מה אכפת לו? הוא הקדוש ברוך הוא, יש לו הכל, הוא שלם, הוא לא צריך אותנו בכלל. מה אכפת לו באמת? אז אפשר להבין את זה מתי שמסתכלים או משווים מה זה ומה זה. לא שאנחנו מבינים מה זה באמת הקדוש ברוך הוא בכלל, אבל אתה שאתה לומד תורה, אתה מתחיל להבין את המעשים שלו, ודרך המעשים שלו והמילים שלו ומשהו, כל הדברים, כל הפעולות שלו, אתה מתחיל להבין אותו. וכמה שאתה לומד יותר ויותר, אתה מתחבר אליו. אז אנחנו כבר מבינים שהבורא התברך, ברא את השמיים ואת הארץ, ברא את הכל, הוא מושלם, הוא עושה את הכל, כמו שאמרנו בהתחלת הפרשה, הוא באמת הכל, הוא דואג על הכל, אכפת לו על הכל, הוא באמת הכל. באמת, יש חלק מהתורת הסוד שאומרים שבאמת, הקדוש ברוך הוא באמת הכל. אין אנחנו, הוא הכל. הוא הקיר, הוא המדרגות, הוא הכל, הכל. כל מה שיש זה באמת הקדוש ברוך הוא. אין אנחנו, אין שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אז זה צד אחד. מה זה עבודה זרה? עבודה זרה, אם זה פסל, או אם זה בן אדם. הופכים בן אדם, הופכים איזה רב לעבודה זרה. הופכים איזה טיפש לימח שמו וזכרו. הופכים כל מיני דברים לעבודה זרה. לא חשוב מה זה. עבודה זרה זה כסף. הופכים את זה עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? אברהם, היה לו המסכת עבודה זרה שיש לנו, יש לה 6 פרקים. המסכת עבודה זרה שאברהם אבינו היה לו, היה לה 4,000 פרקים. אז התורה שלנו, שיש לנו עכשיו, שאנחנו מבינים אותה, זה הרבה יותר מצומצם ממה שהיה פעם, היה הרבה יותר עבודה זרה. אבל מה זה עבודה זרה? העבודה זרה הזאת, זה לא משהו שקיים את עצמו. זה משהו שזה שיצר אותו, הקדוש ברוך הוא יצר אותו. אז כאילו, האדם שהקדוש ברוך הוא יצר אותו, יצר את העבודה זרה. אז זה אפילו לא מה זה לא, אפילו לא הדרגה השנייה. זה לא כאילו זה 1, 2. זה כאילו, the creation's creation. זה הדבר הכי רחוק מהקדוש ברוך הוא. וזה החוצפה הכי גדולה שיש. אתה מחליף את הכל עם כלום. יש לך את הכל, ופה כלום. ואתה מחליף, חס וחלילה. זה עבודה זרה. למה הקדוש ברוך הוא שונא את זה? בגלל שאין חוצפה יותר גדולה מזה. ולמה אומרים שהחילול שבת יותר גרוע מעבודה זרה? בגלל שבעניין התשובה. באדם שעושה תשובה, יכול לעשות תשובה על עבודה זרה.
הבן אדם שנפטר בלי לעשות תשובה על, על ויהיה לו, יהיה לו חלק לעולם הבא. הבן אדם שלא עושה תשובה, לא שומר שבת, אין לו חלק לעולם הבא. אז אין דבר יותר גרוע מהחילול שבת. אבל גם, גם מוזכר בתורה, כל, הרבה פעמים שמוזכר את העניין של חילול שבת, וכאילו, ואומר את ה-12 פעמים שכתוב, כאילו, מה העונש, נכרתה הנפש מהמאה, מות יומת, כל הדברים הכי גרועים בתורה כתוב על חילול שבת. וכל פעם שכתוב חילול שבת, את העונש הזה, כתוב זה ישר ליד עבודה זרה. הקדוש ברוך הוא מחשיב אותם כמעט אותו דבר. כאילו, חילול שבת אפילו יותר גרוע. לא כמו שאנחנו חושבים אולי שהעבודה זרה יותר גרועה. זה החילול שבת יותר גרוע. אז זה ממש מראה לנו כמה מחשבה שלנו שונה מהקדוש ברוך הוא. אחרי זה, משה הולך ורואה את פרעה, מבייש אותו, מבזה אותו, ומכיר אותו בבוקר באמצע שהוא עושה את כל הדברים שלו, את כל הגועל נפש שיוצא מהגוף שלו, שמראה לו, מזכיר לו שהוא בן אדם והוא לא שום דבר אחר. הקדוש ברוך הוא מעניש את האליל שלו, את הנילוס, והופך את זה לדם, ולא רק שזה הופך את זה לדם, זה אומר שהנילוס התחיל להסריח. אז גם מבזה את האליל הזה. והסיבה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה מידה כנגד מידה. אחד מהסיבות זה שהמצרים לא נתנו לעם ישראל, לאנשים של עם ישראל, ללכת למקווה. מקווה צריך להיות במים מסוימים, לא יכול להיות באיזה בריכה שיש בה בחצר של בן אדם, חייב להיות או בים, או בנהר, או במקווה, שזה בא מגשם. אז עם ישראל רצו ללכת למקווה, להיות אנשים של עם ישראל צדיקות, רוצים להיות תאורות לבעל שלהם, לבעלים שלהם, ולא יכלו. אז הקדוש ברוך הוא אמר, לא רוצה לתת לבנים ובנות שלי להשתמש במקווה? בסדר. בוא נראה לך מה אני יכול לעשות עם המים שלך. אז זה מידה כנגד מידה, זה אחד מהסיבות, יש כמה וכמה סיבות לכל מכה, שזה מראה שזה מידה כנגד מידה, אבל זה אחד מהם. סיבה אחרת זה גם שהמצרים לא נתנו ליהודים לשתות מים. היה ברור שמצרים זה מקום חם מאוד, זה הכל מדבר, והם עובדים עבודת פרך, לא מפסיקים לעבוד. ולא נותנים להם הפסקות, לא נותנים להם לשתות. אז זה שהם מתעללים בהם וממש עינו אותם כל יום וכל לילה, זה גם עוד סיבה. אחרי זה אנחנו מגיעים למכה של הצפרדע. עכשיו כתוב פה, בכל המקום של המכה צפרדע, כתוב את המילה צפרדעים 10 פעמים, שחזל אומר שזה כתוב 10 פעמים, כאילו המכה של הצפרדים באמת הייתה קשה כמו 10 המכות. וזה היה ממש משהו עזוי, זה אומר שכאילו הפסוק חף חת, ושרץ היאור צפרדים, ועלו ובאו בביתך ובחדר משכבך, ועל מיטתך, היו במיטות שלהם, ובית עבדיך, ובעמך, ובתנוריך, ומשארותיך, ובך, ובעמך, ובכל עבדיך יעלו הצפרדים. אז הוא גם מוסיף עוד פסוק, פסוק חפתת, שזה 29, הוא אומר שהצפרדים יהיו בתוכך, בתוך הגוף שלך. אז זה לא רק שיהיה צפרדים בכל המקום, על האוכל, על בתוך הבית, בתוך התנור, בתוך הסיר, בתוך הנעלה, הכל. בתוך הגוף שלך. ויש מדרש שאומר שאפילו הזיעה של המצרים הפכה לצפרדים קטנים. משהו עזוי וגרוע מאוד. מגיע להם, ברוך השם, אבל כאילו אתה מבין, אתה שהקדוש ברוך הוא נוקם במישהו, זה לא צחוק. בגלל זה
ואדם צריך להבין שהנקמה זה משהו שצריך ממש להיזהר מזה. להיזהר מזה. ואפשר ללמוד מהמצרים הטיפשים, אפשר ללמוד מוסר ממה שקרה להם. למה? בגלל שבאמת בפסוק גימל, כן, בפסוק ח' גימל, שזה 8:3, לא, 8:2, ב', זה אומר, וית אהרון את ידו על מימי מצרים, ותעל הצפרדע, ותיחס את ארץ מצרים. אז זה אומר שיש רק צפרדע אחת. אז כל המכה של הצפרדעים התחיל עם צפרדע אחת גדולה. ואז המצרים באו אליה, והתחילו להקות אותה. וכל פעם שהם יקרו אותה, יצאו אלפים של עוד צפרדעים, ועוד צפרדעים, ועוד צפרדעים. אז עכשיו, זה קצת קשה להבין את זה. הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, אמר משהו מעניין. הוא אמר, המצרים לא היו טיפשים. המצרים היו אנשים חכמים. אז איך זה יכול להיות שאחרי שיצא צפרדע אחת, הם המשיכו להקות את הצפרדע? אוקיי, הקטם אותה פעם אחת, יצאו 1,000 צפרדעים. בסדר, לא ידעתם. הבנתי. עוד פעם הקרו אותה, יצאו עוד 1,000. אחרי פעם, פעמיים, 3 פעמים הקטע אותה, כל פעם שאתה מכה אותה יוצא 1,000. מה, אתם לא מבינים? לא רק שהיא לא מתה, אבל יוצאים עוד צפרדעים? אז פה הוא אומר לנו שהם כל כך שנו את הצפרדע הזאת, שהם ממש הרגישו שהם חייבים לנקום בה, שלא יהיה אכפת להם, שאפילו אם הם ימותו, כל עוד שהיא תמות. וזה באמת מלמד אותנו שמתי שבן אדם הוא נכנס לעצבים והוא רוצה לנקום במישהו, אז הוא ממש מאבד את כל הדעה שלו, הוא לא יכול לחשוב, הוא לא יכול לתפקד, הוא נהיה ממש חיה, הוא עושה שטויות והוא עושה דברים לא טובים, והוא לא מבין, כאילו עכשיו הוא לא חושב על מה התוצאה בכל המעשים שלו. ואנחנו קוראים כל יום בשחרית, זה פרק תהילים של כל יום, וביום רביעי, שזה היה אתמול, זה פרק תהילים 94, זה אומר, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. אז אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לך, יש נקמה, אני אנקום. אני אנקום, אתה לא יכול לנקום באף אחד. זה לא התפקיד שלך. אחד מהסיבות, מתי שאתה נוקם במישהו, אתה מאבד את כל הראש שלך, את הכל, אתה נהפך לבהמה, ובגלל זה החזל אומרים, הגמרא אומרת, שבן אדם שמתעצבן, זה כמו שעובד לעבודה זרה. אז בן אדם שנוקם במישהו, כבר עבר את העצבים. הוא כבר מגיע למצב יותר גרוע. וזה בגלל מה שקרה למצרים פה, שמכל הנקמה שלהם, רק עשו את המכה יותר גרועה ויותר גרועה. אחרי זה יש את המכה של אחד מהסיבות שזה מידה כנגד מידה. בעניין של הצפרדים זה בגלל שהם כל הזמן הענישו את היהודים. ואחד מהדברים שהם היו עושים זה הם היו מפחידים אותם באמצע הלילה. היו מאירים אותם באמצע הלילה, להפחיד אותם. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתם מפחידים, לא רוצים לתת לבנים שלי ובנות שלי לישון, אחרי כל העבודה שאתם כבר דוחפים עליהם ועושים עליהם, מה שאתם עושים, בסדר, אז אני גם לא אתן לכם לישון. אתן לכם צפרדים, שהם לא רק שהם עושים את הרע שלהם מבחוץ, אבל מתוכך, מתוך הגוף שלך אתה תשמע אותם. אז אין דרך, שלא אתה יכול לברוח מהם. אין נקמות, אין נקמות. אחרי זה בא מכה של הכינים, וזה לא כינים כמו שהכינים שהיה לנו, כמו שהיינו ילדים קטנים, אתה ילד קטן חוזר מהגן, ואמא שלו עם המסרקת
הברזל נסע להוציא את הכינים מהראש שלו. זה לא אותו כינים. החזל אומרים שהכינים, במכר הכינים, זה היה, כל כינה זה היה משהו עזוי, זה היה כל אחד כמו ביצה. זה היה משהו ענק ומוצץ את הדם שלהם. ולא רק זה, כל האדמה נהפכה לכינים, זה היה מטר וחצי. הראשון על האדמה היה כינים. אז לא היה דרך לבן אדם ללכת אפילו צעד, בלי שיהיה לו איזה אחד מהכינים האלה מוצצים את הדם שלו. וזה בדיוק כל הדם שהמצרים שפכו, כל היהודים שהם הרגו, כל התינוקות שהם שמו בין הבלוטות. אם יהודי לא עשה מספיק עבודה בדרגה המשוגעת הזאת, שהם, איך שהם עבדו אותם, לא עשה מספיק, הם שמו במקור, אתה החמצת שתי אבנים, בסדר, שתי בלטות, אוקיי, בוא נשים את שתי ילדים שלך בתוך האבנים. אז זה האכזריות של המצרים, וגם אם אפשר, יש מקומות שאפשר להגיע, שאתה רואה שכל מה שקרה לנו בשואה, ימח שמם וזכרם, הנאצים, מה שעשו להם, זה בדיוק כמו שהם לקחו הוראות מפרוע הרשע. וזה ה... דבר ממש שאפשר לראות בתורה, שכל מה שקורה עכשיו, כל מה שיקרה, כל הדברים האלה, זה לא רק על מה שהיה בעבר, זה גם מה שיהיה בעתיד. שכל היציאת מצרים, ואיך שמשה רבנו גאל את עם ישראל, זה להזכיר לנו שהמשיח יבוא, והוא יגאל אותנו ממצרים. הוא יגאל אותנו ובעזרת השם יביא לנו את הישועה ואת כל הטוב שיש בעולם הזה, ובעזרת השם זה יקרה בימינו, בקרוב. אז עכשיו כל הסבל שעם ישראל סובלים עכשיו, שיש רצח כל שני וחמישי, האון שונאים אותנו, זה שונא אותנו, יש 40% אנטישמיות באמריקה, אירופה זה כבר נהפך לסדום ועמורה בכלל. מה שהמוסלמים הפנאטים עושים, ואם זה לא המוסלמים, זה יש מיסיונרים מנסים לגייר את היהודים, ואם זה לא מיסיונרים מנסים לגייר את היהודים, יש לך אנטישמים שרק שונאים יהודים, אבל בדרך שונה, אין סוף לסבל שהיהודים עוברים, גם בדורנו, אפילו שיש הרבה יהודים שמצב טוב, זה באמת לא נחשב כלל ישראל, רוב עם ישראל יש להם הרבה בעיות, ואפילו אלה שנחשבים שיש עשירים וזה, אני יכול להבטיח לכם שכל אחד ממנו יש לנו את התיקונים שלנו ואת הבעיות שלנו, והדרך היחידה להגיע למצב שאנחנו נעבור את זה בלי להגיע למקום לא טוב, להיכנס לדיכאון, להיכנס למצב רוח לא טוב, לבעיות, זה אם נזכיר לעצמנו, כמו שהקדוש ברוך הוא מזכיר לנו בפרשה הזאת כמה וכמה פעמים וגם בכל התורה, שהוא השם. אם הוא השם, אפשר לפתוח בו, זה אל מלך נאמן, זה הוא עושה את הכל והכל לטובתנו. אפילו מתי שאנחנו לא מבינים איך זה לטובתנו, זה לטובתנו. במכה של הכינים, אחד מהדברים שכתוב פה בפסוק י' זה ויעשו חן החרטומים בלתיהם, להוציא את הכינים, ולא יכולו. החרטומים של מצרים, שהיו מחשבים גדולים, ניסו גם לעשות קופי לכל המכות, הצליחו עם הדם בסגנון שלהם, הפכו מים לדם, אבל לא יכלו להפוך את זה בחזרה למים. הפכו את המטה שלהם, ועשו כל מיני דברים, כאילו לחכות את המכות של הקדוש ברוך הוא, אבל אחרי שהגיעו לכינים, הם לא יכלו. ממש לא יכלו לעשות קופי. ואז הם אמרו, ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוהים היא. כאילו אומרים, החרטומים בעצמם. אמרו, זה לא מעשה של בן אדם. השין דלתים שאנחנו משתמשים איתם, בשביל הכוח שלהם, אין להם שלטון על דברים קטנים כאלה. אז אם לנו אין שלטון על דברים על כאלה, אז זה אומר שמשה, אין לו שלטון על כל הכינים האלה, זה לא ממנו, הוא לא איזה מחשף. זה חייב להיות מאצבע אלוהים, זה חייב להיות מבורא התברך. אחרי זה
יש לנו את ה את הרוב, שזה היה כל מיני חיות, כל חיה שהייתה מסוכנת באה למצרים, אם זה היה דוב מסיביר, או אם זה היה נמר מאפריקה, או אם זה היה כל נחש, או כל מיני דברים כאלה. עכשיו, איך זה יכול להיות שכל אלה באו? זה הקדוש ברוך הוא עשה נס, שכל כל אחד מהחיות האלה בא עם מה שהם היו צריכים. כאילו, הדוב צריך שלג, השלג בא עם הדוב. הנמר צריך איזה ג'ונגל, הג'ונגל בא איתו. ממש נס שזה היה ברור מאוד שזה מעשה אלוקי. ובפסוק י' כתוב, והפלתי ביום ההוא את ארץ גושן אשר עמי עומד עליה, לבלתי היות שם ערוב, למען תדע כי אני אדוני בקרב הארץ. עוד פעם הוא מזכיר אותו דבר, שהוא השם, יש דין ויש דיין, הוא יש לו קונטרול על הכל, וזה מזכיר לנו כמה וכמה פעמים, ומחייב אותנו לא לעשות דברים נגד השם, כמו שפרו והרשעים במצרים עשו. אז אחרי זה הקדוש ברוך הוא מביא, מעניש את האליל השלישי של המצרים, שזה הצייה, החיה של הטלה. הטלה היה, זה הוא קיבל כמה עונשים מהקדוש ברוך הוא, גם בסוף הסמסטר הזאת שהקדוש ברוך הוא מצווה, בשבוע הבא, מצווה את עם ישראל שיקשרו את הטלה למיטה שלהם, וזה גם היה עוד סגנון של ביזיון של המצרים, אבל זה היה אחד מהטלים של היהודים. פה הוא מעניש את את הטלה של המצרים, כל החיות שלהם, ונותן להם מחלות, וימותו, והם כאילו כולם מתו, וזה גם עוד פעם נקם באליל שלהם, ואמר להם שכאילו הטלה הזה לא יכול להציל את עצמו, איך הוא יציל אתכם? אתם מתפעלים אליו ומכבדים אותו, מה זה השטיות האלה? וזה לא כל כך שונה למה שקורה באודו היום, עם כל הפרות והגועל נפש שקורה שם, זה לא כל כך ישתנה לצערנו. עוד פעם, הסיבה של הטלה זה גם לנקום בעניין של של העבודה זרה. אחרי זה, זה אומר, ויאמר אדוני משה ואל אהרון, קחו לכם מלוך אפניכם פיך, כבשן, וזרקו משה השמיים על עיני פרו. והיה לאבק על כל ארץ מצרים, והיה על האדם ועל הבהמה לשכין. זה המכה הבאה, השכין. פורח הבעבועות בכל ארץ מצרים. אז לפני זה היה דבר, ועכשיו זה שכין. אז היה להם ממש מוגלה ודבר, גם בחיות שלהם, גם בבני אדם. זה פגע בכולם, ואפילו החרטומים האלה, מתי ש משה רבנו בא למצרים, הם כאילו לא יכלו לראות את משה, התביישו בעצמם, בגלל שהיה להם את כל השכין הזה, כל המוגלה והפצעים המגעילים עליהם, וזה הגיע למצב שכל המצרים, מצרים, עשו שורה, כל אחד מגרד לאחד השני את הגב. אז זה עוד סגנון של ביזיון, והסיבה של זה שהם לא נתנו ליהודים להתקלח, לא נתנו להם לטפל בעצמם, אז הקדוש ברוך הוא גם, כמו שעושים לבנים שלו, מידה כנגד מידה, הוא עשה למצרים. אחרי זה גם עוד פעם מדברים על הברד, והדבר המיוחד בעניין של הברד,
זה שהקדוש ברוך הוא, הוא כבר יראה לפרעה שהוא השם, הוא יראה לפרעה שהוא דואג על כל דבר ודבר, מתי שהוא שלח את החיות, אם היה יהודי באמצע הרחוב, והנמר ראה את היהודי, אמר לידו כמו כלום, אבל אם היה ליד היהודי איזה מצרי, היה הורג את המצרי. אז מראה, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לפרעה, ולנו ולעם ישראל, שהוא דואג על כל פרט ופרט, כל דבר ודבר. אין דבר כזה שהוא לא דואג. על כל הדברים, כל מצווה ומצווה שבן אדם מחויב לעשות בה, הקדוש ברוך הוא אכפת לו. למה? זה, בעזרת השם, אנחנו נדע, מתי שנגיע לעולם האמת, אבל זה הדרך שהוא נותן לנו שכר. הוא נותן לנו הרבה מצוות, למה? בשביל לתת לנו טוב. כמה שיותר מצוות, יותר טוב. למה? בגלל שכל מצווה נותן לך זכויות בעולם האמת. אז עכשיו, אחרי שהוא יראה לפרעה שאכפת לו על כל דבר ודבר, הוא רצה להראות לו שהקדוש ברוך הוא מעל הטבע. ואחד מהדרכים שהוא עשה את זה, הוא עשה את זה עם המכה הבאה, שזה היה ברד. איך הקדוש ברוך הוא מראה שהוא מעל הטבע? זה פסוק חף דלת, שזה 24, אומר, ויהי ברד ואש מתלקחת בתוך הברד. כבד מאוד אשר לא היה כמוהו בכל ארץ מצרים מאז הייתה לגוי. אז אומר לך שהברד לא היה ברד רגיל. הברד, הגוש של קרח, אבל בתוך הברד הזה היה לבה. משהו היה אש, משהו מעל הנורמל. אז בן אדם יכול תוך שנייה להבין שאש ומים לא מתחברים. או שהאש מנצחת את המים, או שהמים כובשים את האש. אי אפשר שיהיו בשתיהם. אבל פה הקדוש ברוך הוא גרם למלאך של המים והמלאך של האש להתחבר ולעשות שולם בשביל לעשות רצון השם. זה המכה השביעית וזה סוף המכות בתוך הפרשה הזאת. השלושה האחרונים היא בפרשה הבאה, זה פרשת בו. אבל לסיים, יש אפשר להגיע לכמה דברים. דבר ראשון, אחרי שפרעה ראה את מכת הברד, הוא ממש פחד יותר מהרעש, מהקול שהיה בשמיים, ושזה גרם מהברד עצמו. אז הוא התחנן למשה שיפסיק את זה, אז הוא אומר לו, וישלח פרעה ויקרא למשה ולאהרון, ויאמר עליהם, חטאתי הפעם אדוני הצדיק, ואני ועמי הרשעים, התירו אל אדוני ורב מאיות קולות, אלוהים וברד ואשלחה אתכם, ולא תוסיפון לעמוד. הוא אומר, כאילו, תפסיקו את הקולות האלה, קודם הוא קולות, ואחר כך אומר ברד. למה? בגלל שפרעה פחד יותר מהקולות, הרעש הזה, משהו פחד מהברד עצמו. אז משה אומר לו, ויאמר אליו משה, קצאתי את העיר, אפרוש את כפיי, אל אדוני, הקולות יחדלון, והברד לא יהיה עוד למען תדע כי לאדוני הארץ. הוא אומר, אני אצא מהעיר, ואז אני אתפלל לקדוש ברוך הוא שיפסיק את הברד הזאת. ואז תדע שהקדוש ברוך הוא מנהל את הארץ. מה זאת אומרת מנהל את הארץ? הוא מנהל את העולם. מה זאת אומרת מנהל את העולם? הוא גם מנהל את כל החוקים של העולם, אם זה גרביטציה, אם זה אש, אם זה מים, אם כל דבר ודבר הוא מנהל את הכל. אבל בשביל להגיע אליו, אני חייב לצאת ממצרים ואז להתפלל. למה הוא חייב להתפלל? בגלל שמצרים מלא עבודה זרה. אסור לבן אדם להתפלל במקום שיש בו עבודה זרה, וגם אסור לבן אדם להתפלל או לעשות כל דבר, דבר תורה, במקום עם תינופת, עם ריח לא טוב. אם זה שירותים, אם זה ליד כל מיני דברים עם ריח לא טוב, ריח לא טוב זה לא טוב לנשמה, אסור לקיים
ללמוד תורה במקומות כאלה. משהו ש... עוד דבר מעניין בעניין של הברד, שמתי שמשה יצא ממצרים, מתפלל להשם, והקדוש ברוך הוא עצר את הברד על המקום, שזה אומר שחלק מהברד עצר בשמיים, היה בחלל. הקדוש ברוך הוא לקח אותו חזרה והחזיק אותו בחלל. חלק מהברד הזה, הקדוש ברוך הוא השתמש בו במלחמה, אחד מהמלחמות שיהושע בן נון נלחם. ועזר ליהושע בן נון, עשה נס, וכל הברד הזה נפל על האויבים של ישראל. עוד חלק נשאר בחלל, ובספר יחזקאל 38-22 אומר שזה הברד הזה, הקדוש ברוך הוא השתמש בו בשביל מלחמת גוג ומגוג. מלחמת גוג ומגוג. זה מלחמת העולם השלישית האחרונה, וכמו שנראה לנו כבר בעולם, זה נראה שזה כבר התחיל בשקט, אבל רוב המלחמות מתחילים בשקט. כל הטילים והפצצות אטום שרוסיה הביאה לסוריה, שסין השתתפה, נורד קוריאה השתתפה, צפון קוריאה השתתפה, המקום, כל הערבים השתתפו, המקום היחיד שלא השתתף זה אמריקה. ומתי שאמריקה משתתפת זה כבר נגמר, נגמר המשחק. יהיה כבר מלחמת עולם השלישית בלי, עם הרבה רעש. אז מתי שהשם מחליט שזה הזמן להביא את המשיח, אז אחד מהדברים שיקרו זה יהיה מלחמת גוג ומגוג, והמלחמה הזאת הקדוש ברוך הוא ינקום בכל האויבים של עם ישראל, שיש אומרים שגם הגלגולים של הרשעים שהלכו נגד ישראל, אם זה נבוכנצר, אם זה פרעו, אם זה טיטוס וכל מיני האנשים שהלכו נגד ישראל, הוא יחזיר אותם בגלגול בשביל שינקום בהם. ואחד מהדרכים שהוא ינקום בהם זה עם הברד. עכשיו אפשר לסיים את הפרשה עם שאלה טובה ששאלנו בשיעורים שלנו באנגלית, שבאמת כדאי לכל בן אדם לחשוב על זה כל יום. עכשיו למדנו בפרשה הרבה דברים. קודם כל למדנו של העיקר של האמונה, העיקר של הקשר עם הבורא יתברך, זה להבין ולחזור על זה שהוא השם. אם הוא השם, אז הוא השם כל הזמן. הוא לא השם sometimes, הוא לא השם מתי שבא לך, הוא לא השם מתי שאתה צריך איזה עבודה חדשה, הוא לא השם רק מתי שבא לך לקרוא את התורה פעם בשבוע. הוא השם כל הזמן. והשם שהוא כל הזמן, זה אומר שהוא אל מלך נאמן. הוא נאמן, אתה יכול לסמוך עליו. שמה שהוא אומר זה קיים לעולם, אם זה עונש, אם זה שכר. כשאתה מקבל, אם הוא אמר את זה, זה מה שיקרה. אז בן אדם צריך להבין את זה בשביל שיהיה לו גם אמונה, גם תכלית לחיים, וגם בעזרת השם יהיה לו יראת שמיים. דבר שני שהבנו בפרשה, שאין הפקרות, אין דיסקאונט. לא חשוב מי אבא שלך, לא חשוב מי אמא שלך, לא חשוב מי סבא שלך. אתה עושה לעשות תשובה, תעשה תשובה, כמו הבנים של קורח, שאפילו שאבא שלהם אין לו חלק לעולם הבא, זה מה שאומרים, יש אומרים שיש לו חלק לעולם הבא, אבל בכל זאת הוא נענש והוא סובל עד היום, אבל הבנים שלו שעשו תשובה לפני שהיה יותר מדי מאוחר, לא רק שהקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלהם, אבל הם קיבלו כך הרבה כבוד שהם מוזכרים בספר תהילים, מוזכרים בתורה עצמה, ואנחנו מזכירים אותם בתפילה שלנו. אז באדם שעושה תשובה הוא מגיע לרמה גבוהה מאוד. אז הם עשו את זה לפני שהיה יותר מדי מאוחר. בואו אנחנו נעשה את התשובה לפני שיהיה יותר מדי מאוחר. אין הפקרות, אין דיסקאונט, אין דבר כזה. אני אעשה את זה מתי שנתחתן, מתי שיהיה לי כסף, מתי שזה יקרה. האומר אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. באדם שאומר אני אעשה עבירה עכשיו ואז אני אחזור בתשובה, סוגרים את השערי תשובה, לא עוזרים לו לעשות תשובה. אפילו יום כיפור, לא באותו פרקי אבות, אומרים שיום כיפור לא מחפר על העוונות שלו. יש הרבה שחושבים שמחוסים את כל העברות בעולם, ואז ללכת לבית כנסת פעם בשנה, או אולי פעמיים בגלל שמשעמם להם ביום ראש שנה,
אז לא יודעים שראש השנה באמת זה יום הדין. הולכים ליום כיפור, לפני סיום תפילת נעילה, וחושבים שאפילו אם הייתי שם כל היום, שרתי בבית כנסת יומיים שלמים, מהבוקר עד הלילה, ותה, תה, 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 התפללתי, בוא נעשה ברבקי ביום שבת. כאילו חושבים שכאילו הם יתפללו פעם אחת בשנה, הכל בסדר. אין דבר כזה. המשנה בעצמה אומרת, באדם כזה שהוא עושה עבירות, הוא יודע שהוא עושה את העבירות, והוא אומר, אני אחזור בתשובה, יום כיפור לא עוזר לו. לא רק שלא עוזר לו, זה יכול להיות אפילו יותר גרוע בשבילו, בגלל שהוא יודע, זה לא יותר, זה לא שוגג. זה מזיד. ואדם שעושה עבירות כאלה שהוא יודע, והוא אומר, אני אחזור בתשובה במצב אחר, מתי שיש לי כסף, מתי שאני מתחתן, מתי שיש ילדים, מתי שכל מיני דברים יקרו בחיים שלי, זה הוא עושה לעצמו בעיה גדולה. אז לסיים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הגדולה. הקדוש ברוך הוא כתב את הדברים האלה בתורה, לא רק בשביל שלימד מאבותינו, אבל גם בשביל שנדע מה יקרה באחרית הימים. הדברים האלה, הפסוקים האלה, אפשר להבין שכל הדברים שקרו במצרים יהיה אפילו יותר גדול באחרית הימים. אבל איך אפשר לנהל את היום-יום שלנו באופן רגיל, אפילו אם משיח יבוא עכשיו או יבוא יותר מאוחר, זה באמת לא חשוב, כל בן אדם יכול לקבל את המשיח האקסקלוסיבי שלו כל יום, את היום הדין שלו כל יום. לא חשוב אם משיח יבוא מחר, מחרתיים, עוד חודשיים, עוד שנה, עוד 5 שנים, עוד 20 שנה, זה לא חשוב. בן אדם יודע שהמשיח יבוא, אין עוד תשובה, אין עוד גיורים, אין עוד כלום, חייב לשלם את החשבון. אבל כל בן אדם יודע שאותו דבר קורה לבן אדם עצמו, אם הוא נפטר מהעולם. נפטר מהעולם, הוא עולה לעולם המת, חייב לשלם את החשבון. אז השאלה היא, שוב, זה, אנחנו צוחקים על פרעה, כל השטויות שהוא עשה, ולא רק קיבל מכה אחת, 2 מכות, 3 מכות, 4 מכות, 5 מכות, 6 מכות, עד 10 מכות, כל אחד יותר גרוע מהשני. מה, הוא לא תפס את זה? אמרו שהוא לא טיפש. אמרו שהוא, בשביל שיהיה פרעה, היה צריך לדעת 69 שפות. אנשים היום בקושי יודעים 2. בקושי יודעים 1 אפילו. באדם חכם. באדם עשיר. באדם חזק. איך זהו? איך הוא לא תפס את זה? איך הוא לא תפס את זה? אחרי פעם, פעמיים, 3, 4, 5, כל הדברים האלה. למה? בגלל שהוא לא שמע למה שכתוב בתורה, אני השם. הוא לא שמע. לא היה לו יראת שמיים. לא היה לו שום דבר. היה לו משהו, היה לו אוצר גדול של גאווה. רכוש גדול של גאווה. בגלל הגאווה שלו, והוא לא רצה לשנות את החיים שלו. לא רצה להתחייב, לא רצה לעשות מצוות, לא רצה לעשות טוב. לא חזר בתשובה. משה, אחרי שהקדוש ברוך הוא מוכיח אותו, בפסוק הראשון של פרשת וארא, פרשת שבוע, לא רואים את זה עוד פעם. לא היה צריך להוכיח אותו עוד פעם. חזר בתשובה. אז בן אדם חייב לשאול את עצמו. היום, האם אני אהיה פרעה או משה? האם אני אהיה פרעה ואני אמשיך לקבל את כל הטסטים שהקדוש ברוך הוא שולח לי ולא אשים לב? כמו בברד, שהמצרים לא שמו לב, אלה שיראו את דברי השם, נכנסו בבית עם הצון שלהם. אבל אלו שלא שמו לב, מתו. פרעה קיבל מכה ועוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, כמו אנשים היום. קבלים טסט אחד ועוד טסט ועוד טסט ועוד טסט, מפסיד כסף. יש בעיות במשפחה, יש בעיות עם הילדים, יש בעיות עם הבריאות, יש בעיות עם העבודה, יש בעיות, יש כל מיני בעיות, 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 כל היום בעיות. מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה לענות אותך סתם? הוא שלח לך כמו טקסט מסאג', תתפלל אליי, תתפלל אליי, תעשה מצוות, תחזור בתשובה. זה מה שאומר לך. אז כמה מכות בן אדם רוצה לקבל עד שיחזור בתשובה? האם אתה תהיה כמו פרעה ותמשיך לקבל מכות שאנשים יצחקו עליך וכל
כל העולם שלך יחרב, חס ושלום. או תהיה כמו משה. תחזור בתשובה. זו שאלה שכל בן אדם חייב לשאול את עצמו כל יום. למה? בגלל שבלי שבן אדם יחשוב על הדברים האלה, אין תכלית לחיים. אין סיכוי בעולם שיהיה לו קשר עם השם יתברך. אין סיכוי. אם אתה לא חושב על השם, אין לך קשר איתו. אם אתה לא פוחד מהשם, אתה לא יכול לאהוב אותו. אז אנחנו צריכים לדעת שכל פעם שקורה משהו בחיים שלנו, זה בשביל הטוב. אפילו הרע, בשביל הטוב. וזה המסר הכי גדול שאפשר לקחת, לפחות מהידע שלי, מהפרשה שקוראים את זה כמה וכמה פעמים, קוראים את זה בפסח, וקוראים את זה בפרשת שבוע בשבת, ועוברים על הסיפור הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. יש הרבה הרבה דברים שאפשר להבין מתוך הפרשה, אבל עכשיו אפשר להבין שזה הפרשה שגם נותנת לנו את החוקים של בן אדם צריך להאמין בהם בשביל שיתחבר עם הקדוש ברוך הוא, וגם צריך להשתמש עם זה כמו איזה אלאם קלאק, כמו איזה משהו שיעיר את הבן אדם ויגיד לעצמו, ישאל את עצמו, האם אני פרעה או האם אני משה? בהתחלת היום תשאל את עצמך, מה אני רוצה לעשות? בסוף היום תשאל את עצמך, מה באמת עשיתי? אם היית פרעה היום, בסדר, אתה לא יכול, לא צריך להרביץ לעצמך, לא צריך להיכנס לתיכון, מחר תהיה משה. בבוקר, כן, אני עוד רוצה להיות משה. בעזרת השם חוזר בתשובה. ולאט לאט עושה תורה ומצוות, בגלל שאין על מי לסמוך חוץ מאבינו בשמיים. ברוך השם, עוד שיעור בעברית. אם יש שאלות, יכולים להגיב מתחת לשיעור. ובעזרת השם, נמשיך לעשות עוד ועוד שיעורים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.